טוב, ערב טוב לכולם. ערב טוב. רומי, שימי בבקשה את כולם בהשתק אם עוד לא עשית את זה, בשלב הזה. כן, בדיקתך צודקת. אז שלום לכולם מוושינגטון, תודה רבה שבאתם. זו התראה קצרה, פה ממש הרבה אנשים, אז ממש תודה. מה שאני אעשה זה, בשלב ראשון, אשתף אתכם בכמה מהמחשבות המרכזיות שלי מבחינת איפה אנחנו נמצאים ולאן דברים יכולים להתפתח. ואחר כך אשתדל לענות לפחות לחלק מהשאלות ששאלתם. היו המון שאלות ואני לא אצליח לענות את כולם, אני מתנצל מראש. ואנחנו בימים הקרובים גם נעשה עוד זומים, אז אם יהיו דברים שלא יספיקו ושאלות שתרצו לשאול, אז יהיו עוד הזדמנויות. אני אתחיל דווקא מפגישה שהייתה לי עכשיו עם איזה כמה אנשים פה בוושינגטון. הייתה פגישה שלא אמורה להתפרסם, אז אני לא אגיד שמות, אבל אנשים שעוסקים באופן צמוד בנושא האיראני ובמלחמה במזרח התיכון. ואומנם חשבתי שכבר קשה להפתיע אותי, אבל הצליחו להפתיע אותי. במובן הזה שכשאני נתתי להם את התיאור, כפי שאני מבין אותו, ותכף אני גם אשתף אתכם, לפחות בחלק ממנו, לגבי איך עובדת היום, או יותר נכון לא עובדת, מערכת קבלת ההחלטות בישראל, ועד כמה נתניהו יצר מצב שהוא בעצם שליט יחיד, וחיבל והרס ורוקן מתוכן כמעט לחלוטין את התהליכי עבודת מטה המקצועיים שהיו בכל הממשלות הקודמות, שאני הכרתי מקרוב, בשנים שבהם הייתי שם. אז יש תמונה דומה למדי בוושינגטון. זאת אומרת, בפשטות, אנשים אומרים שהעובדה שטראמפ יצא למלחמה הזאת, למרות שאין לה רציונל אסטרטגי משכנע, למרות שכמובן לא היה איום מיידי על ארצות הברית, ולמרות שהוא לא הלך לקונגרס ולא קיבל אישור, בניגוד לחוקה, ולמרות שהייתה התנגדות מסוימת לפחות בצבא ובמערכת הביטחון האמריקאית, העובדה שהוא הצליח לעשות את כל זה, וכאילו למרות כל זאת לצאת למלחמה, משקפת את העובדה שאין היום בעצם קולות עצמאיים, מקצועיים, משמעותיים בתוך המערכת של הרשות המבצעת. הקונגרס כידוע די מנוטרל, אמנם עכשיו מתחילים להישמע פה קצת יותר קולות של אופוזיציה מכיוון הדמוקרטים, אבל בסך הכל הקונגרס כאמור נעקף בברוטליות על ידי הנשיא. בקיצור, יש איזושהי, אפשר לומר, תמונת מראה מסוימת בין הריסוק הדמוקרטי שנתניהו העביר את ישראל, בא לידי ביטוי בהכנות וביציאה למלחמה הזאת, לבין הריסוק הדמוקרטי שטראמפ מעביר את ארצות הברית, וההיגררות שלו למלחמה הזאת, במידה רבה אפשר לומר בניגוד לאינטרס האמריקאי. אז זה ככה איזושהי אמירה לפתיחה. ואם אני אצלול טיפה יותר לעומק של זה, אז בעצם, כמו שאתם יודעים, היה משא ומתן. יש פה גם איזה דמיון מעניין בין התהליכים שהיו לפני מלחמת 12 הימים לבין מה שקרה לפני המלחמה הזאת. שני המקרים, יאללה, שתיק. בשני המקרים היה אוי, משא זה ומתן. אנחנו. היה משא ומתן פעיל. רגע, מיוט בבקשה, רומי, להשתיק את כולם. שמתי, מתנצלת. בשני המקרים היה משא ומתן פעיל בין ארצות הברית לבין איראן. בשני המקרים הייתה התקדמות, נקרא לזה, מסוימת, ובשני המקרים, תחת לחץ של נתניהו, טראמפ בחר לשבור את המשא ומתן ולצאת למלחמה. יש גם הבדלים חשובים בין מלחמת 12 הימים לבין המלחמה הזאת. בוודאי, בעוד שמלחמת 12 הימים, המטרה שהוגדרה, גם מבחינת ארצות הברית וגם מבחינת ישראל, לא הייתה regime change, חילופי משטר, אלא הייתה מוגבלת יותר. הייתה למעשה טיפול מבחינת ארצות הברית ביכולות הגרעין האיראניות, ומבחינת ישראל ביכולות הגרעין והטילים, אבל בשום אופן לא הייתה
חילופי משטר. ונכון שברגע שהייתה הצלחה צבאית, אז היו כאלה בישראל שרצו להיגרר גם לחילופי משטר, אבל ארצות הברית לא הסכימה לזה, וככל שאני יודע, גם בתוך המערכת הישראלית לא היה בשום שלב החלטה במלחמת 12 הימים שהולכים לחילופי משטר. לעומת זה הפעם, מסיבות שאפשר לנתח אותן לעייפה, אבל נראה לי שאני אדלג על זה לפחות בשלב הזה. נתניהו החליט שיש לו פה הזדמנות ללכת לחילופי משטר, והוא הצליח לשכנע, שוב, אני אומר בזהירות, לא יודע אם הוא הצליח לשכנע באופן מלא או באופן כמעט מלא את טראמפ בעניין הזה. הוא לא הצליח לשכנע את המערכת האמריקאית, ומי שעוקב ראה שהיו לא מעט הדלפות בימים שלפני המלחמה, שבהם היו ציטוטים מפי הרמטכ"ל האמריקאי ואחרים, שמה שנקרא טרחו שהציבור האמריקאי דרך התקשורת ידע מה עמדתם בדיונים הסגורים, ועמדתם הייתה שאין תוכנית צבאית שיכולה להביא לחילופי משטר באיראן, ולא משנה כמה חזק טראמפ ידפוק על השולחן, ולא משנה כמה הוא ידרוש, תביאו לי תוכנית לחילופי משטר, הצבא האמריקאי אמר, אין לי כזאת. כי עוד נשאר שם אינטגריטי, ועוד נשארה שם מקצועיות, והם יודעים שהם לא יכולים להבטיח את זה, בטח לא בהיעדר מה שנקרא רגל מסיימת, או איזשהו משת"פ, או איזשהו כוח דמוי, מה שהיה על ג'ולני בסוריה, או רודריגז בוונצואלה, כלומר, אם תרצו במילה קצת לא יפה, משת"פים, או מקומיים שעובדים בשיתוף, שמוכנים להיכנס לשיתוף פעולה עם האמריקאים, ובסוגריים או לא גם עם הישראלים, בשביל להביא לחילופי משטר. ככל הידוע, לא היו כאלה באיראן לפני שהיו בסוד העניינים, מה שנקרא, לפני היציאה למלחמה. ולכן אמרו גורמי המקצוע האמריקאים, כנראה גם ה-CIA וגם הצבא, אמרו לטראמפ, זה נורא נחמד שאתה רוצה חילופי משטר, אבל אין לנו תוכנית שיכולה להביא לך את זה. ואני משער, שוב, ככל שאני יודע, שגם בישראל, זאת הייתה עמדת גורמי המודיעין והמקצוע. אם מחר בבוקר, או באיזשהו שלב, אנחנו נגלה שזה לא היה המצב, ואכן היה מישהו כזה, ואכן זה היה חלק מהתוכנית, אז אוקיי, אז יכול להיות שזה לא הצליח, יכול להיות שאנחנו נגלה את זה רק בעוד שבוע-שבועיים, לא יודע. אבל כרגע ההנחה שלי, מסמך כל מה שאני מצליח להבין, אבל גם מסמך מה שאני שומע פה בוושינגטון, שלא היה כזה דבר. ולמרות זאת, טראמפ ונתניהו החליטו ללכת למערכה צבאית, שהיעד שלה, בין אם המוצהר ובין אם הכמעט מוצהר, כי טראמפ נזהר לא להגיד אני הולך, או מה שטראמפ אמר זה, לצורך העניין, הוא ונתניהו היו מדברים די בשפה דומה, השפה המקצועית הישראלית היא, אנחנו נייצר את התנאים לחילופי משטר. והשפה הלא מקצועית האמריקאית היא, אנחנו נפגע במטרות המשטר, ואז העם האיראני האמיץ והחזק והגדול מוזמן לצאת לרחובות ולהפיל את המשטר. אבל כששואלים אמריקאים למיניהם, הבוטה ביותר הוא לינזי גראם, מי שמכיר, סנטור מאוד ניצי, שביקר לא מזמן בישראל, ראיתי אותו גם ב-Munich Security Conference לפני איזה שבועיים, שאלו אותו שאלה ישירה, האם היעד של ארצות הברית, זה היה לפני שנפתחה המלחמה כמובן, כן? האם היעד של ארצות הברית באיראן הוא חילופי משטר? והוא ממש ממש נמנע מלענות על השאלה הזאת. ואתמול, ששאלו אותו בתקשורת האמריקאית, מה בעצם ארצות הברית עושה? אז הוא אמר, ארצות הברית פוגעת במשטר, אני לא זוכר בדיוק את הניסוח, ואמרו לו, אוקיי, ומה יהיה אחרי המשטר הזה? אז הוא אמר, זו לא הבעיה שלנו. וזה משקף באמת הגישה האמיתית של טראמפ ושל הממשל. זאת אומרת, אנחנו נבוא, נעשה מה שנעשה, נשמיד מטרות, נעשה עריפות ראשים, וכולי וכולי וכולי. כנראה, דרך אגב, אני אומר גם את זה בזהירות, כן? אנחנו בשלב כזה שיש הרבה ערפל. כנראה שיש איזושהי חלוקת עבודה בין ארצות הברית לישראל, שארצות הברית פוגעת בגדול ביעדים יותר צבאיים, וישראל פוגעת ביעדי משטר. גם לא צבאיים. בכל אופן, השורה התחתונה היא שהמאמץ הזה, האמריקאי-ישראלי, מכוון להחלפת המשטר, ככל הנראה, בלי שיש לו את היכולת
או את התוכנית הקונקרטית איך לעשות את זה. שזה כמובן דבר שהוא מאוד בעייתי, ולא אמור לקרות בדמוקרטיה מתוקנת, לא במקרה שלנו ולא במקרה האמריקאי. והעובדה שהוא כן קורה, משקפת בין היתר את החוסר תקינות של תהליכי קבלת ההחלטות, ואת העובדה שהן האמריקאים והן הישראלים נמצאים למעשה תחת איזשהו סוג של משטר, מה שנקרא בשפה המקצועית משטר היברידי. זה כבר לא ממש דמוקרטיה, זה יותר דמוקרטיה פורמלית, וזה מה שנקרא autocracy in being, בדרך לאוטוקרטיה. עכשיו בואו נדבר על עוד כמה דברים שבעיניי הם מאוד מרכזיים, ואז אני אנסה להציע כמה כיוונים אפשריים להתפתחות המערכה. אז אמרתי, נקודה אחת מאוד קריטית בעיניי, היא השאלה של מה שנקרא הרגל המסיימת, או קיומו של איזשהו אלמנט, בין אם זה אישיות מתוך המשטר, בין אם זה קבוצת מורדים כזאת או אחרת, זה יכול להיות אפילו קבוצת מיעוטים. הסיפור של מיעוטים באיראן הוא סיפור מאוד משמעותי. יש למעשה עשרות אחוזים מתוך האוכלוסייה שהם לא פרסים, אלא בני מיעוטים למיניהם, קורדים, אזרים, בלוצ'ים, כל מיני קבוצות כאלה, שבאופן מסורתי, ניסיונות קודמים לתכנון של חילופי משטר, נשענו גם עליהם. זה קצת מזכיר, אם תרצו, את הסיטואציה הסורית, לא אכנס לעומק. בכל אופן, שאלה מרכזית ומכרעת אחת, אני אעשה את זה שוב הכי פשוט וככה ברור שאפשר. יכול להיות שבעוד יומיים אנחנו נתעורר לחדשות שאומרות, המשטר באיראן נפל, ונראה תמונות מארמון הנשיאות בטהרן של איזושהי דמות חדשה ולא ידועה, שיושבת ליטרלי לכיסא של חמינאי, כמו שהיה ג'ולני, מי שזוכר, בסוריה. וסביר להניח שאם זה יקרה, זה יהיה תוצאה של איזשהו תכנון מקדים. אולי אנחנו נדע את זה, אולי אנחנו לא נדע את זה, אבל אוקיי, זה תרחיש אפשרי. אני אומר מצד אחד הוא אפשרי, מצד אחד אני אומר בינתיים אני לא רואה לזה אינדיקציות, והסבירות שהוא יתממש בעיניי היא נמוכה. מה כן יכול להיות? יכול להיות תרחיש של, נקרא לזה, החלשות הדרגתית של המשטר. למעשה זה כבר התהליך שבו אנחנו נמצאים, אוקיי? מצד אחד הם עדיין עומדים על הרגליים, מצד שני הם ככל הנראה כבר לא מצליחים, יש מושג מקצועי שנקרא פוש, פיקוד ושליטה, מערכי הפוש שלהם נפגעו, והם כבר לא מצליחים לנהל באופן ככה, מבחינה ארגונית, באופן אחיד, אחוד, את הזרועות השונות שלהם. אבל הם נערכו לזה מראש, ולכן מה שהם עושים, הם ביזרו מראש את הסמכויות, ואמרו, יש לזה שורשים עתיקים בדוקטרינה גרעינית, שמעצמות חושבות על מלחמה גרעינית, אז יש תנאים מסוימים שבהם הם עושים האצלה של הסמכויות של שיגור כלי נשק גרעיניים למפקדים יותר זוטרים בשטח. תוך מחשבה שהאויב ירצה לשתק את מרכז קבלת ההחלטות, את המטה, ואז המדינה עדיין רוצה להגן על עצמה ולהיות מסוגלת לשגר, אז היא מאצילה מראש את הסמכות ואומרת להם, אם קרה ככה וככה ואתם לא מצליחים לתקשר עם המטה, אז יש לכם את הסמכות לשגר. אז האיראנים עשו אותו דבר עם הכוחות שלהם, והם עכשיו בסיטואציה שבה הם יכולים, נגיד לפני איזה יומיים פגע טיל בעומאן, שעומאן כידוע היא המתווכת בין ארצות הברית לאיראן, ומבחינת האיראנים היא אלמנט חשוב בהקשר הרחב של היחסים שלהם עם ארצות הברית, ובקיצור זה ערוץ התיווך המרכזי. אז אין להם אינטרס לפגוע בה. בכל זאת, הם ירו עליה. ואז מה שהם אמרו, שמעו, אנחנו נורא מצטערים, זה לא אנחנו, כמו שאתם יודעים, מערכי השליטה שלנו נפגעו, ולכן זה איזושהי יחידה עצמאית ששיגרה על דעת עצמה, זה לא היה בהכוונת המטה. אז זה דוגמה לאיזשהו תהליך שאנחנו כבר רואים, שבו מצד אחד הם נחלשים, מצד שני הם מתפקדים. יש לזה דמיון מסוים, גם מה שראינו בקנה מידה קטן, בעזה עם החמאס. שאם אתם זוכרים, גם אחרי שהשמדנו את המפקדות, והרגנו את סינואר, והרגנו את המחליף של סינואר וכו' וכו', אנחנו עדיין רואים יחידות שלהם שפועלות באופן עצמאי. אז מה שנכון לעזה עם 360 קילומטר מרובע,
ודאי וודאי נכון למדינה ענקית ועצומה כמו איראן, שהיא גדולה כמו עיראק ואפגניסטן ביחד. אז אנחנו רואים את התהליך הזה של ההיחלשות של המשטר ושל אובדן נכסים, כן, הם סופגים הרבה מאוד הפצצות, אבל עדיין ממשיכים לתפקד. ואנחנו יודעים מניסיון, והמתכננים הצבאיים, אני מניח, ידעו את זה, או לפחות היו צריכים לדעת את זה, שהסיפור הזה של גריעת יכולות, השמדת יכולות, הוא טוב ויפה והוא חשוב, אבל הוא לא יכול להיות מטרה כשלעצמו. זאת אומרת, הוא אמור להיות אמצעי לתכלית אסטרטגית יותר גדולה, במקרה הזה חילופי משטר. ומה שבהחלט יכול לקרות, פה אני רגע הולך לטראמפ ולמערכת השיקולים שלו, ולאיזושהי מחשבה על מצבי סיום אפשריים. כי תמיד במערכות כאלה, דבר מאוד משמעותי זה מימד הזמן, ולטובת מי הוא משחק. וכרגע יש פה מאבק בין הצד האמריקאי לצד האיראני, שהוא הרבה סובב סביב העניין הזה של מימד הזמן, ולמי יש אורך נשימה. כשהאיראנים מצידם מקרינים, מנסים להקרין, גם בדיבורים ובתעמולה וגם בצורה שהם מתנהלים, שיש להם אורך נשימה. ודוגמה לזה זה מה שאמרתי עם הביזור, מצד אחד. מצד שני, הם כן שולחים איתותים שהם רוצים לדבר, כמו שטראמפ אמר, טראמפ חשף את זה כמו שהוא תמיד עושה, כן, הם רוצים לדבר, אני אדבר איתם. מצד שני, מהצד האמריקאי, גם כן יש את הדואליות הזאת. וטראמפ מצד אחד די ברור, והוא גם אומר את זה מדי פעם, שהוא רוצה מערכה קצרה. מצד שני, בגלל שברור לו שאם האיראנים יחשבו שהמערכה הזאת תהיה קצרה, אז לא יהיה להם אינטרס להיכנע או להגמיש את עמדתם במשא ומתן, והם ייכנסו למוד כזה של להחזיק מעמד. אז באותה נשימה, כמה שזה נשמע סותר, וזה באמת סותר מבחינה לוגית, אבל הוא משדר את שני המסרים בבת אחת. מצד אחד זה יהיה קצר ורק כמה ימים, מצד שני יש לנו אורך נשימה, אנחנו לא נוותר, אנחנו לא נעצור, וכו' וכו'. ואותו דבר, זה נכון גם לגבי ישראל, כן? שמצד אחד משדרת שיש לה סבלנות ויש לה אורך נשימה, אבל זה גם די ברור שלכל הצדדים יש מגבלות, וצר לי לומר, אבל אני חושב בזהירות שהאיראנים מוגבלים הכי פחות מבחינת אורך הנשימה שלהם, ואני אנסה להסביר. כי בסוף, מבחינת המשטר הזה, כל עוד הוא עומד על הרגליים, אז הוא מבחינתו ניצח. וזכור, גם במלחמת 12 הימים הם אמרו שהם ניצחו. וגם עכשיו, כל עוד לא תהיה החלפת משטר ברורה, למרות שחמינאי מצא את מותו, כמובן טוב שכך, אבל למרות שראש המשטר נערף, יש עדיין הבדל עצום בין לערוף ראש משטר לבין להחליף משטר. והמשטר כרגע עומד על רגליו. ואם מחר בבוקר טראמפ מורה על עצירה, מסיבה כזאת או אחרת, אז מבחינתם הם ניצחו. וכולם יודעים את זה. עכשיו, אני לא רוצה לומר שהם בלתי ניתנים להכרעה, כן? זה לא מה שאני אומר. אבל אם אני רגע מנסה לעשות השוואה בין אורך הנשימה של שלושת הצדדים, אז אני מגיע למסקנה שדווקא האיראנים, יש להם יותר אורך נשימה. כי מה הבעיה אצל האמריקאים ואצל הישראלים? אצל האמריקאים יש שתי בעיות, לפחות, שתיים מרכזיות. אחת זה השעון הפוליטי, נקרא לזה התמיכה הציבורית. העם האמריקאי לא רצה את המלחמה הזאת ולא רוצה את המלחמה. בארצות הברית בשנת בחירות, בחירות אמצע, כמו שאתם יודעים, בנובמבר, טראמפ נכנס לזה עם שיעורי תמיכה מאוד נמוכים, והמלחמה הזאת לא צפויה להגדיל את שיעורי התמיכה בו, אלא להפך. זה מגבלה אחת שיש על ארצות הברית. המגבלה השנייה שהצבא האמריקאי משדר אותה בעוצמות משתנות, היא מגבלה יותר, נקרא לזה, לוגיסטית, צבאית, מכנית, טכנית, שהיא מתחלקת לכמה, אני לא אלאה אתכם, אבל בגדול יש מגבלות גם לאורך הנשימה האמריקאי, בטח בהיבט של מיירטים, שזאת בעיה גדולה אצלם, והם כבר ככה בקצב, במלחמת 12 הימים, הם ירו 25% נדמה לי, ממלאי המיירטים הגלובלי שלהם, וקצב הייצור הוא מאוד מאוד איטי, ועכשיו הם יורים גם כן בכמויות, ולכן יש להם פה באופן ברור אורך נשימה מוגבל.
ויש להם בעיות נוספות של שחיקה של כוח האדם שלהם, שנמצא למשל, נושאת המטוסים שלהם, הלינקולן, אם אני זוכר נכון, נמצאת כבר 240, 250 יום בים, שזה שיא, זה הרבה יותר ממה שהיא אמורה להיות, ויש שם בעיות מורליזציה של החיילים וכו'. אז גם מכונת המלחמה האמריקאית, עם כל עוצמתה, יש לה מגבלות. ועכשיו בואו נדבר רגע על המגבלות שלנו, של ישראל. אז אחד, אה, יש את המגבלה שכולכם מרגישים, כן? השיתוק של החיים, הריצה למקלטים, הפגיעות, לצערנו, גם בנפש וגם ברכוש. זה משהו שאומנם לצערנו כבר כמעט אפשר לומר נורמל בסיטואציה הישראלית המטורפת של השלוש שנים האחרונות, אבל עדיין הוא פקטור והוא מגבלה, והממשלה יכולה להגיד עד מחרתיים שאין לה מגבלה של אורך נשימה מבחינת הציבור הישראלי, אבל כולם יודעים שזה לא נכון. והדבר השני זה מבחינת מלאים, שכולנו, בעיקר מלאים של מיירטים, שכמו שאנחנו יודעים במלחמות האחרונות, זה כמובן המספרים לא מתפרסמים וטוב שכך, אבל כולנו יודעים שזה היה פקטור בשיקולים של משך המערכה, וזה יהיה גם עכשיו, וכולם יודעים את זה, כולל האיראנים. אז אם אנחנו עושים רגע את השורה התחתונה של אורך הנשימה, אני מגיע למסקנה קצת מצערת, שדווקא למשטר האיראני יש פחות קושי בהקשר הזה. אז איך זה יכול להסתיים? אני שוב מנסה לפשט דברים שהם מורכבים. אני רואה כמה אפשרויות למצבי סיום. אמרתי, מצב אחד זה המצב המפתיע, שעדיין יש לו איזושהי התכנות, אבל אני שם אותו בסבירות נמוכה, וזה שאיכשהו קורה רג'ים צ'יינג'. בין אם זה שפתאום יש איזה משת"פ מקרב שורות המשטר, לריג'ני, מישהו אחר, לא משנה, שמצליח לאסוף סביבו מספיק תמיכה מתוך המשטר, שזה חייב להיות מתוך משמרות המהפכה, שהם גורם הכוח העיקרי בתוך המשטר, והופך להיות היורש באופן שיש לו את הלגיטימציה הפנימית בתוך המשטר, ושמאפשרת לו גם להיכנס למשא ומתן עם האמריקאים, ולהגיע לאיזשהו מצב סיום, שתכף אפשר לדבר עליו. לא רוצה להעלות יותר מדי, אפשר להיכנס יותר לפרטים של איך יכול להיראות הצו סיום הזה. אז זה תרחיש אחד. תרחיש שני, זה תרחיש שבו טראמפ מכריז על ניצחון. כמו שהוא כבר עשה מספר פעמים בעבר, כולל בהקשר של עזה ובהקשרים אחרים, אתם יודעים, הוא מבחינתו כבר סיים 7 סכסוכים בעולם ומגיע לו פרס נובל, למרות שאף אחד מהסכסוכים האלה לא באמת הסתיים. אז הוא יכול להכריז גם עכשיו, יעמוד שעה או שעתיים על הפודיום בבית הלבן, ויסביר באריכות איך הוא חיסל את חמינאי, חיסל את 58 מבכירי המשטר, חיסל סופית, פעם קודמת הוא אמר obliterated, אז עכשיו הוא ימצא איזושהי מילה עוד יותר גרנדיוזית, ואיך הוא חיסל סופית את פרויקט הגרעין, מה הוא עשה לטילים וכו' וכו'. בקיצור, הוא יבנה תמונה של ניצחון, נרטיב של ניצחון. והמרחק בין הנרטיב הזה לבין המציאות יהיה לא קטן. זאת אומרת, אתם יודעים, זה לא מרחק של שמיים וארץ, אבל זה מרחק. ובפועל, גם הצד האיראני במצב כזה יכריז על ניצחון. ופה שאלה מעניינת מה נתניהו יעשה. כי מצד אחד, תהיה לו בעיה, נקרא לזה, לשדר איזשהו נרטיב שונה משל טראמפ. ותדמיינו רגע, כן? שטראמפ הכריז על ניצחון, ונגיד מבחינת נתניהו הוא לא רוצה להכריז על ניצחון, בין אם זה מהשיקולים הפוליטיים שלו, שכולנו מבינים, שהוא לא רוצה שהמערכה הזאת תסתיים, ובין אם זה משיקולים יותר, נקרא לזה, שנוגעים לביטחון של כולנו, כמו מחשבה שהנה, אוטוטו מצליחים להשיג עוד איזשהו הישג, כן? נניח. אז ייפתח פה איזשהו פער בין טראמפ לבין נתניהו, וזה יהיה לא פשוט לגשר על הפער הזה. יש פה גם כמובן שאלות מבצעיות, ישראל נגיד תרצה כל מיני סיועים אמריקאים, בין אם זה בחימושים, בין אם זה במודיעין, בין אם זה ממש פעולות משותפות, ואם מבחינת ארצות הברית המלחמה הסתיימה, אז היא הסתיימה. אבל זה תרחיש שהוא בהחלט אפשרי, מכיוון שטראמפ יחתור
בסבירות די גבוהה לצמצום נזקים. ואם הוא יגיע למסקנה שרג'ים צ'יינג' כבר לא יהיה, ושהתמשכות המערכה היא כבר יותר גורמת לו נזק, פוליטי בעיקר, מאשר תועלת, אז הוא יעצור. ויש תרחיש נוסף, שהוא תרחיש של התרחבות מתמשכת של המערכה. אני לא הזכרתי את זה עד עכשיו, אבל זה מאוד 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 חשוב וקריטי. פשוט קורים כל כך הרבה דברים שהם חסרי תקדים, אבל דבר מאוד מאוד מרכזי שקורה והוא חסר תקדים, ואיראן אמרה מראש שזה מה שהיא תעשה, אבל רוב האנשים לא חשבו שהיא באמת תעשה את זה. איראן אמרה מראש שאם יתקיפו אותה, המלחמה תהיה מלחמה אזורית, וכולם ייפגעו. ומה שהיא עשתה, היא באמת מימשה את האיום הזה. היא תקפה 7 מדינות, פעם אחרונה שבדקתי. כולל סעודיה, כולל כווית, כולל קטאר, כולל איחוד האמירויות, כולל בחריין. ולמעשה יצרה מצב של ערעור היציבות במפרץ באופן שלא היה מעולם. וזה דבר שהוא היסטורי. זאת אומרת, יהיו לו משמעויות סופר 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 מרחיקות לכת. ומה שנקרא as we speak, בכל הבירות המפרציות, יש התרוצצות רבתי עם דילמה מאוד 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 קשה, מה לעשות. כי מצד אחד הם לא רצו שהמלחמה הזאת תקרה, והם עשו מאמצים שהיא לא תקרה. מצד שני, ברגע שהם הותקפו, יש להם עכשיו דילמה מאוד רצינית. אם אני רגע ממפה את שני קצוות הדילמה שלהם, מצד אחד יש להם אפשרות להצטרף לאמריקאים, בין אם זה ממש להצטרף, במקרה שנגיד של הסעודים והאמירתים, שיש להם חילות אוויר משמעותיים, עם ציוד אמריקאי מתקדם, אז הם יכולים, לא, אני רוצה להגיד תיאורטית, אבל זה לא תיאורטית, הם יכולים להחליט שהם מצטרפים. ומצד שני, הם יכולים להחליט שהם עושים מה שהם עשו בעזה, מי שזוכר, שהם ממש עשו קואליציה מפרצית, ערבית, טורקית, מוסלמית, והפעילו מכבש לחצים אדיר על טראמפ, והייתה לזה תרומה מכרעת להחלטה של טראמפ לעצור את המלחמה. ואני חושב שאותו דבר יכול לקרות גם עכשיו. זאת אומרת, אם הקואליציה הזאת, המאוד משמעותית, של הסעודים, האמירתים, הטורקים, מדינות המפרץ למיניהם, לצורך העניין כל מדינות ערב, כי נגיד גם מדינה כמו מצרים תצטרף, למרות שהיא לא נפגעת באופן ישיר כרגע. ויבואו כולם לטראמפ ויגידו לו, אדוני, אתה חייב לעצור. סיכוי די גבוה שזה יהיה פקטור מכריע בשיקולים שלו לעצור. ועכשיו אני רוצה להגיד משהו מעניין, שלא שמעתם קודם, וגם אני קודם ראיתי בו איזושהי אפשרות, אבל עכשיו אחרי השיחות שלי פה אני מבין שהוא אפשרות ממשית. ננסה רגע להגיד את זה בצורה שוב כמה שיותר פשוטה. יש מאמץ של מדינות המפרץ, או אני אגיד את זה אחרת, במסגרת המשא ומתן שנוהל בין האמריקאים לאיראנים בתיווך אומני. קודם כל, האיראנים הלכו כמה צעדים קדימה מבחינת ההתגמשות שלהם, ההתפשרות שלהם על כמה עמדות יסוד בנושא הגרעין, בהשוואה למשאים ומתנים קודמים ובהשוואה להסכם ה-JCPOA של אובמה. אבל מה שקרה, מה שעוד יותר ככה מעניין מזה, זה שהם הסכימו לנהל משא ומתן, אני אגיד בזהירות, הסתמנה הסכמה, בסדר? של האיראנים, לנהל משא ומתן על הטילים ועל הפרוקסיז, מה שכידוע בעבר הם סרבו בכלל לנהל על המשא ומתן. הם הסכימו לנהל משא ומתן, אבל במסגרת אזורית. זאת אומרת, המפרציות, בהובלה של הסעודים, האמירתים ואחרים, ייכנסו למשא ומתן רב צדדי עם האיראנים, בעצם אם תרצו על ארכיטקטורת ביטחון אזורי, זו השפה המקצועית של זה, בלי ישראל ובלי ארצות הברית, אבל שאיראן תתחייב שבמסגרת השיחות האלה יידונו נושא הטילים ונושא השלוחים שלהם. שזה דבר מעניין וחדש. והוא משקף איזושהי הבנה איראנית שאין להם ברירה. והם די מיצו את היכולת שלהם ללכת נגד כל העולם.
שזה מעניין. אמ, אז אני רגע אסיים בטון אופטימי, גם כן על סמך דברים שאני שומע פה, וככה דברים שרצים לי בראש ואני משתף אתכם. תראו, אם אנחנו חושבים באופן, שוב, יותר רחב קצת, על הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, קרו פה באמת דברים חסרי תקדים, בכל כך הרבה מובנים, כן? אבל עצם פתיחת מלחמה בין ארצות הברית וישראל מצד אחד, וחשוב פה להבין, כמובן שבפרופורציה הזאת בין ארצות הברית לבין ישראל, השונה ממה שמבין אולי צרכן התקשורת הישראלי, בסופו של דבר, עם כל הכבוד לעצמנו, כן? זה זבוב ופיל. חיל האוויר הישראלי המפואר, עם כל הכבוד לו, לא היה יכול לעשות קמצוץ ממה שהוא עושה בטהרן, בלי הסיוע האמריקאי, על כל מה שמשתמע מזה. ולצערי, יש פה איזה היבריס בצד הישראלי שבעיניי הוא מסוכן. ראיתי את ההצהרה של הרמטכ"ל בפתיחת המלחמה, הייתה שם איזו שורה שבעיניי ממש אומללה, משהו כמו כוחות צה"ל בשילוב ארצות הברית פתחו במתקפה. זה ניסוח מאוד אומלל בעיניי, ומסוכן. זה לא כוחות צה"ל בשילוב ארצות הברית, זה כוחות ארצות הברית בשילוב צה"ל. ו... ואסור לנו להתבלבל. שוב, אתם מבינים למה אני אומר שזה מסוכן. אז עצם העובדה שאנחנו נמצאים בסיטואציה שבה יש מלחמה אמריקאית-ישראלית נגד איראן. עצם העובדה שהמלחמה הזאת הפכה למלחמה אזורית בגלל התגובה האיראנית, וגרפה לתוכה את כל מדינות המפרץ, וגרפה לתוכה אפילו את האיחוד האירופי, בגלל המתקפה של האיראנים על קפריסין, על בסיס בריטי בקפריסין, כן, וקפריסין כמובן היא חברה באיחוד האירופי. יש לנו פה סיטואציה וכמובן לא הזכרתי את חיזבאללה. תכף חשוב גם לדבר על זה, בכל זאת אני אקח עוד כמה דקות ונדבר על זה כי זה חשוב. אבל ההתרחבות הזאת של המערכה היא חסרת תקדים, בוודאי בעשרות השנים האחרונות. ומצד אחד היא מייצרת איומים מאוד גדולים, מצד שני היא גם מייצרת הזדמנות. ואני התחלתי לדבר פה בוושינגטון על, נגיד זה באנגלית, כי זה נשמע יותר טוב, Is it a 1991 moment? האם אנחנו נמצאים במצב שאפשר לעשות אנלוגיה בינו לבין מלחמת המפרץ הראשונה, מי שזוכר או זוכר. במובן הזה, שארצות הברית עשתה מהלך התקפי גדול מאוד נגד עיראק, כמו שאתם זוכרים, היא אז עצרה לפני חילופי משטר, אבל היא נכנסה all in, ואז ג'יימס בייקר המיתולוגי מינף את המהלך הזה לוועידת מדריד, שניסתה לעשות סדר אזורי חדש. אני אומר בזהירות, וזה כמובן לא רלוונטי לממשלה הזאת, אבל הממשלה הבאה, ביחד עם הממשל האמריקאי, וביחד עם המפרציות, בהובלה לדעתי של הסעודים, יכולה לקחת את הסיטואציה הזאת שנוצרה, ולפתח ממנה הזדמנות גדולה ברמת ההזדמנות שהייתה ועידת מדריד. ויש לי עוד הרבה מה להגיד על זה, אבל אני ברשותכם, אני אעצור פה בנקודה הזאת, ואשאיר לכם לפתח את הדמיון, אני גם אכתוב על זה בימים הקרובים, אני אדבר על זה עוד, אבל בעיניי זה משהו שחייבים להתחיל ולהכניס לשיח. ולמעשה הדיפלומטי המדיני של הממשלה הבאה. עכשיו רגע מילה על חיזבאללה, כי אי אפשר בלי, וזה חשוב, ושכחתי את זה קודם, ובזה אני אסיים. קודם כל, עוד קצת מוקדם לדעת בעיניי, מה באמת הכוונות של חיזבאללה. מצד אחד, יכול להיות, כמו שראיתי, איזה חלק מהפרשנים אומרים, שיש פה ניסיון של חיזבאללה ללכת עם ולהרגיש בלי, להתערב, אבל לעשות מהתערבות מוגבלת, לא יודע. מצד שני, ראיתי נחישות ישראלית, שוב, בעיניי, התבטאות לא מוצלחת של הרמטכ"ל, אני מצטער שאני מבקר אותו, אבל אנחנו עדיין דמוקרטיה במובן הזה, אני מקווה. ראיתי אמירה שלו, של משהו כמו, אנחנו יוצאים למערכה נגד לבנון, ואנחנו לא נעצור עד שנסיר את האיום מלבנון.
ואני אומר שוב, בצער, שהיינו כבר צריכים ללמוד, שאין יכולת להסיר את האיום, לא מלבנון, ולא מאיראן, ולא משום מדינה, רק באמצעים צבאיים. ו... ואני חושש מיצירת ציפיות מסוג כזה של הלך רוח ושל חשיבה, שהוא בעיניי שטחי ומאוד בעייתי. כמובן שצריך להסיר את האיום, אבל האם ניתן לעשות את זה רק באמצעים צבאיים? כבר היינו צריכים ללמוד שלא. ובלבנון יש ממשלה שהיא ממשלה הכי ידידותית שהייתה שם מאז ומעולם, הכי ידידותית לישראל, ממשלה שמתנגדת לחיזבאללה, ממשלה שמחויבת להפסקת אש, ממשלה שמחויבת לפירוק חיזבאללה מנשקו. ברור שזה לא יקרה מיד, ברור שזה תהליך קשה, אבל לחשוב שיש מהלכי כוח ישראלים, ואפילו פלישה קרקעית, ואפילו כיבוש של דרום לבנון, אפילו נוכחות של, תבחרו, כן? 5 חודשים, 5 שנים או 25 שנים, שיסירו את האיום מלבנון, זה מסוג הדברים שהייתי מצפה מהנהגה ישראלית, גם מדינית וגם צבאית, להבין שלא יעבדו. וחבל לי, פשוט, לשמוע את הרמטכ"ל מתבטא בצורה הזאת. וכיוון שאין היום בדרג המדיני אף ראש מדיני, וכיוון שנתניהו נמצא בסיטואציה שהיא אוטוריטרית לחלוטין, וכולנו מבינים מה מניע אותו, בסיטואציה כזאת, תפקידו של הרמטכ"ל נהיה רק עוד יותר חשוב, בתור מישהו שאמור לחשוב גם ברמה האסטרטגית ולא רק ברמה הצבאית-טקטית. זהו, אני אעצור פה, אני אקח כמה שאלות. יש לי את זה בוואטסאפ, אז שנייה, תסלחו לי, אני אנסה לקרוא את זה במהירות. אוקיי. ככה, אני אקריא את השאלה ברשותכם, כן? האם יש מישהו מהאופוזיציה, חוץ ממך, שמרים את הכפפה המדינית ויוצר קשרים ואופקים ליום שאחרי הממשלה הכושלת הנוכחית? שאלה טובה, אני לא בטוח שיש לי את התשובה. אני מקווה שיש, ואני חושב, אני אשתף אתכם רגע שוב במשהו שממש הוא מאוד טרי לי בראש, כי אני בא עכשיו מפגישה עם איזה מישהו שאמר לי את זה, ואמר את זה ככה עם הרבה passion. זה מישהו שאני מכיר הרבה שנים, הוא היה בכיר בממשל האמריקאי, בכמה ממשלים אמריקאים, והוא דמוקרט ב... ב... בחלוקה האמריקאית, כן? הוא שייך לצד הדמוקרטי של המפה. הוא אמר לי, שמע, אני הייתי בהמון ממשלים, גם דמוקרטיים וגם רפובליקאים, והייתי גם במכוני מחקר דמוקרטיים, ואני די מתוסכל, כי אני בתחושה שיש לנו מהצד השני אנשים כמו טראמפ וכמו נתניהו, שבונים נרטיב מסוים, ומצליחים לשכנע בנרטיב הזה, ומפעילים כוח בשביל ליישם את הנרטיב הזה. והצד שלנו גם לא מצליח לבנות נרטיב חלופי, משכנע, וגם לא מצליח להפעיל כוח בשביל לממש את זה. אז אני חושב שיש בזה הרבה אמת, ובעיניי זו משימה מרכזית של הממשלה הבאה. זאת אומרת, יש פה, אני רואה לא מעט אנשים מבוגרים, אתם זוכרים תקופה? דווקא, אתם יודעים מה, נוח לי, אני אחזור ל-1991. ממשלת שמיר, כמו שאתם זוכרים. וממשלת שמיר נאלצה ללכת לוועידת מדריד, מכיוון שנבנה נרטיב ונבנתה אסטרטגיה על ידי ממשל אמריקאי, רפובליקני דרך אגב במקרה, שהיה לה ויז'ן מאוד ברור לסדר חדש במזרח התיכון, על בסיס של הסכמים מדיניים, והצליחה לגרור לתוכה ממשלה ישראלית סרבנית. עד גבול מסוים, כן? אתם זוכרים ששמיר עשה הכל בשביל לטרטל, וזה לא משנה, אבל... בקיצור, אני חושב שהתפקיד שלנו עכשיו זה לבנות את הנרטיב הזה, להנחיל אותו לציבור. אז זה, כלומר, האלטרנטיבי לנרטיב מלחמת הנצח של נתניהו. נרטיב שמבוסס על פתרון הסכסוך בהסדר אזורי. נרטיב שמבוסס על נורמליזציה עם סעודיה, אמיתית,
ואני אומר לכם מתוך שיחות עם הסעודים שזה לגמרי אפשרי, והם רק מייחלים לזה, מייחלים לזה שיהיה להם פרטנר ישראלי. וכן, אני עושה מה שאני יכול בשביל לקדם את זה, ובעיניי זו המשימה המרכזית של הממשלה. שאלה הבאה, מה דעתך על דעת הקהל בארצות הברית בנוגע לישראל? כן, גם שאלה חשובה, גם בדיוק דיברתי על זה פה באיזה פגישה. אה, אתם מבינים כמובן שיש שינוי דרמטי לרעה בדעת הקהל האמריקאית ביחס לישראל. והיה סקר שבטח ראיתם, כי הוא תפס תפוצה די רחבה בתקשורת הישראלית, שבפעם הראשונה בהיסטוריה, במאזן הזה, בין תמיכה בישראל לבין תמיכה בצד הפלסטיני, בפעם הראשונה יותר אמריקאים תומכים בצד הפלסטיני. ואלה מגמות שהן לא רגעיות, זאת אומרת, אתם יכולים לעשות גוגל ולראות את הגרף הזה, הוא גרף מאוד חזק ומאוד ברור. אז ממש רואים כאילו את הקו הישראלי, זה מתחיל ככה כאילו, הישראלים למעלה והפלסטינים למטה, זה התמיכה, כן? ואז הישראלים יורדים, והפלסטינים עולים ועוקפים אותם. זה מאוד דרמטי. וזה תהליכים, כן? של שנים וחודשים. אבל זה גרף די תלול בחודשים האחרונים. בקיצור, היום אנחנו במצב, וזה כמובן הרבה יותר גרוע אצל הדמוקרטים, אבל זה גם נכון אצל הרפובליקנים, וזה מאוד גרוע אצל צעירים, זה עוד יותר גרוע אפילו אצל צעירים מאשר אצל מבוגרים. ישראל נתפסת כמדינה סוררת, כמדינה שפועלת בניגוד לאינטרסים של ארצות הברית, כמדינה שאפילו מזיקה לאינטרסים של ארצות הברית, וזאת מורשת נתניהו. ואנחנו נצטרך לשנות אותה, וזה יהיה עבודה מאוד קשה. ואני שייך לאסכולה של מדינאים, דיפלומטים, שטוענים ששום הסברה לא תציל מדיניות גרועה. זאת אומרת, כל אלה, בעיקר בצד הימני, שאומרים, כן, הבעיה היא הסברה, והיינו צריכים להשקיע יותר בהסברה, והנה, הם מנצחים אותנו בטיקטוק, אנחנו צריכים לנצח אותם בוואטסאפ וכולי וכולי. בעיניי זה לא נכון. בסוף, עם כל הכבוד להסברה, דיפלומטיה ציבורית, מה שנקרא, שיש לה משמעות. אם אין מדיניות שהיא בהלימה עם האינטרסים של קהלי היעד, במקרה הזה של ארצות הברית, אז לא תעזור שום הסברה. ובגדול, כמו שאתם יודעים, לאמריקאים נמאס מהמזרח התיכון, נמאס להם מהסכסוך, נמאס להם אפילו מהסיוע הצבאי לישראל שהולך להסתיים, ואנחנו נמצאים בטראג'קטורי, במגמה סופר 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 מסוכנת, במובן הזה שאנחנו התפנקנו כל השנים, התרגלנו להיות בעלי ברית, אמנם לא פורמלי, אבל בעלי ברית של ארצות הברית, קיבלנו מהאמריקאים השקעות דמיוניות, מבחינת מאות מיליארדי דולרים שהם שפכו פה על סיוע ועל נשק ועל אמל"ח. כמו שאתם יודעים, בתקופת ביידן, נדמה לי, מאז שפרצה המלחמה, אל תפסו אותי בדיוק במספרים, אבל בערך משהו כמו 20 מיליארד דולר בסיוע צבאי זרמו לישראל בתוך שנה. מספרים באמת מטורפים. ואנחנו התרגלנו לזה. והתרגלנו לרכבות האוויריות, והתרגלנו לווטו באו"ם. שוב, אני לא זוכר ככה בראש את המספרים המדויקים, אבל תאמינו לי שאם ארצות הברית הטילה איקס וטואים, קודם כל ארצות הברית בהשוואה למעצמות אחרות, הטילה פי מיליון יותר וטואים במועצת הביטחון מאשר כל מעצמה אחרת, ומתוך המיליון וטואים האלה, בערך 90% הם למען ישראל. והתרגלנו לזה. זה פשוט הפך להיות כאילו מובן מאליו. וזה הולך להשתנות. בין אם הממשל הבא יהיה דמוקרטי, ובין אם יהיה רפובליקני, זה הולך להשתנות. ואנחנו נצטרך להתמודד עם סיטואציה חדשה. ושוב, זו אחת המשימות המרכזיות של הממשלה הבאה. אני לא רוצה להפחיד, כן? ואני חושב שבהחלט אפשר לבנות יחסים עם האמריקאים, שיהיו יחסים קונסטרוקטיביים, ויהיו כמובן יחסים אסטרטגיים. דברים כאלה לא מתהפכים בבת אחת. אבל זה רחוק להיות מובן מאליו, ודאי אם יהיה ממשל דמוקרטי, וזה יהיה קשור קשר הדוק למדיניות הישראלית בנושאים הכי חשובים, ובראש ובראשונה בנושא הפלסטיני והישראלי-ערבי. אז זה לגבי יחסי ישראל לארצות הברית. איך אתה רואה את האפשרות שאיראן תתפצל למספר ישויות?
שאלה טובה, הייתי צריך להזכיר את זה, זה לגמרי תרחיש אפשרי, שמדברים עליו לא מעט, וזה אחת הסיבות המרכזיות שבגללן המפרציות מאוד מאוד מודאגות. כמו שאתם יודעים, מאז האביב הערבי, לא מעט מדינות ערביות התרסקו והתפצלו והפכו למה שנקרא אה, אה, מדינות לא מתפקדות. והדוגמה הקלאסית, כן, זה סומליה, סודאן, לוב, סוריה במשך הרבה שנים, עד שג'ולני תפס את השלטון, ועוד. ומה שקורה בדרך כלל בסיטואציה כזאת, זה שכל המדינות שיש להן גבול עם אותה ישות שמתפרקת, סובלות קשה. סובלות מטרור, סובלות מפליטים, סובלות מהברחות של אמל"ח, ובמקרה של איראן, אם זה מה שיקרה, אז יהיה לזה גם כמובן משמעויות על תנועת הנפט במפרץ. ולזה כבר יש משמעויות כלכליות גלובליות. והמפרציות מאוד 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 מודאגות מזה. אז זה לגמרי תרחיש אפשרי במצב שבו המשטר קורס, והמדינה נכנסת לאיזה סוג של מלחמת אזרחים בין כוחות שונים ובין שבטים שונים, כבר הזכרתי שיש שם לא מעט מיעוטים, באופן כזה שאף אחד לא מצליח לאסוף את הרסיסים. זה לגמרי משהו שגם הצבא האמריקאי הזהיר מפניו. אז כן, זו אפשרות קיימת. אני לא יודע לתת לזה מספר של סבירות, אבל היא קיימת, והיא משמעותית, והיא לגמרי פקטור חשוב בהיזעקות של מדינות המפרץ לעצור את המלחמה. האם יש אפשרות להצטרפות או עזרה כלשהי מצד סין? שאלה מרתקת. עד עכשיו, ככל שאני ראיתי, הסינים מאוד נזהרו, והיו באיזו עמדה מעניינת שמצד אחד הם משקיפים, הם לא מתערבים. מצד שני, הם כן ממשיכים כל הזמן לרכוש נפט מאיראן בכמויות מאוד גדולות. הם הרוכשת נפט העיקרית מאיראן. וזה כמובן מאוד משמעותי לכלכלה האיראנית שנמצאת תחת סנקציות קשות ועל סף קריסה. הם גם מספקים לאיראנים, לפי כל מיני ידיעות שהיו בתקשורת, שאני נכנס להם אמינות, ציוד צבאי, ציוד מודיעיני, כל מיני דברים שאין להם מקור אחר בשבילם, או שהם הרבה פעמים, בגלל שהם ראו שהאמל"ח הרוסי מושמד יחסית בקלות, אז הם מעדיפים אמל"ח סיני. והסינים, מה שנקרא, פותחים את המחסנים ונותנים להם. והסינים כמובן גינו את התוקפנות האמריקאית והישראלית וכולי, אבל למרות שאני יכול להגיד לכם שבכל הדיונים והמשחקי מלחמה שאני מכיר לאורך השנים, המחשבה תמיד הייתה שבגלל שנכון להיום האמריקאים בעצם נגמלו מנפט מזרח תיכוני. לצורך העניין, מבחינת הכלכלה האמריקאית, גם אם מצרי הורמוז נחסמים, פעם זה היה קטסטרופה. גם עכשיו זה מצב לא טוב, כן? מחירי נפט גבוהים, יש לזה משמעויות וכולי, אבל האמריקאים בעצם היום כבר הם יצואני נפט ולא יבואני נפט, ולכן זה פחות מזיז להם. אבל הסינים הם יבואני נפט, והם עדיין תלויים בנפט מזרח תיכוני, ולכן הם מבחינתם תרחיש של עצירה של הזרימה של הנפט וחסימה של מצרי הורמוז, זה בעיה חמורה. זה לא משהו שהם יכולים להשלים איתו. אז כשאומרים הצטרפות למערכה, אני לא רואה את חיל האוויר הסיני מפציץ מטרות, אבל אני לגמרי רואה דיפלומטיה סינית נמרצת, שמכוונת לעצור את המלחמה, לכשהם יגיעו למסקנה שזה מתחיל לאיים על האינטרסים שלהם, ואולי גם לייצר לעצמם איזה שהם מנופי השפעה חדשים, בעידן שגם הם ודאי מבינים שהוא כבר עידן אחר במזרח התיכון. מבחינה זאת שחמינאי כבר איננו, זה אומנם עדיין אותו משטר בהנחה שלא יתחלף, אבל זה כבר, יש פה שינויים משמעותיים. כמובן מבחינתם, יש להם גם יחסים מאוד עמוקים עם מדינות המפרץ. כמו שאתם זוכרים, לפני 3 שנים, סין באופן היסטורי טיווחה בהסכם היסטורי בין סעודיה לבין איראן. הסכם שבעצם הפך את היחסים מיחסים של עוינות פעילה ליחסים של, נקרא לזה, נורמליים, פחות או יותר. וסין מאוד מתגאה בתפקיד הזה שהיא שיחקה. אז אני לגמרי רואה אותם מנסים להיכנס שוב
באיזשהו מין תפקיד כזה של מי שמביא יציבות ותוקע אצבע בעין לאמריקאים וכולי. אז כן, שאלה טובה, ויש פה מרחב אפשרויות מעניין. אמ, כן, שאלה קצת כואבת, אבל אני אזכיר אותה ואענה עליה. אם יהיה הסכם, זה אומר שהעם האיראני ימשיך לסבול. מה דעתך על זה? אז רגע, אני אחדד, זה לא כל כך קשור בהסכם בהכרח, זה קשור בהישרדות המשטר. זאת אומרת, אם קורה תרחיש החלומות, שאני נותן לו סבירות שהיא קרובה לאפס, של באמת העם האיראני מתקומם, מפיל את המשטר, ומצליח לייצר משטר שהוא דמוקרטי, ליברלי, שוחר שלום, באמת כולנו נשמח ונמחא כפיים, אבל לצערי הסבירות של זה היא באמת שואפת לאפס. בכל תרחיש אחר, עם כל סיטואציה משטרית שאנחנו יכולים לדמיין, בין אם זה משטר שהוא ממש ממש דומה, בין אם זה משטר שהוא יותר גרוע אפילו מהמשטר היוצא, ויכול להיות דבר כזה, יכול להיות משטר משמרות מהפכה שהוא אפילו עוד יותר אלים ואגרסיבי ודכאני מאשר המשטר שהופל. ויכול להיות משטר שאולי קצת פחות, שאולי תחת לחצים כאלה ואחרים קצת מכביד את ידו פחות על העם האיראני, אבל עדיין הוא משטר דיקטטורי. בכל הסיטואציות האלה, העם האיראני ימשיך לסבול, וזה דבר שהוא מאוד כואב, אבל לא לנו, ואפילו לא לארצות הברית, כמו שאנחנו רואים, לפחות בינתיים, אין את היכולת, אני רגע אשתמש באותם מילים שטראמפ ונתניהו משתמשים, כן? לייצר את התנאים בשביל העם האיראני להפיל את המשטר. אפשר לנסות, וזה ניסיון שהוא אפילו, אם תרצו, ראוי להערכה. אבל אני חייב לומר שאני די סקפטי לגבי האפשרות באמת לממש אותו. הייתי מאוד שמח לחשוב אחרת, אבל לצערי אני חושב שהסיכויים הם נמוכים, ולכן בשורה התחתונה אני חושש שיש סיכויים גדולים שהעם האיראני ימשיך לסבול. טוב, מישהו פה השקיע בשאלה ארוכה ומפורטת, אז אני רגע אקריא ואני אענה עליה. מתוך 4 חלופות, בתוך התחשבות במעשים של טראמפ וארצות הברית, מה נראה לך הכי סביר? דמוקרטיה, חזרתו של פהלוי, כאוס, הפקרות ומלחמות שבטים ועדות, או תפיסת השלטון על ידי משמרות המהפכה. זה רמז למאמרו של פרופסור מרק לינץ' כמובן. אז החלפנו חמינאי במשמרות המהפכה. ביג דיל, האומנם? שאלה יפה. השואל נמצא פה? שירים את ידו, שיקבל מחיאות כפיים. קודם כל, קשה לי לומר מה נראה לי הכי סביר. אני אנסה לעבור דבר ולהגיד פחות או יותר מה נראה לי סביר, יותר סביר פחות. דמוקרטיה, אמרתי, נראה לי הכי פחות סביר, לצערי. חזרתו של פהלוי גם נראה לי סבירות נמוכה מאוד, ממש. אני, מכל מה שאני יודע ומכיר בשנים, ואפילו בחודשים האחרונים, כולם זלזלו בפהלוי וחשבו שזה מה שנקרא, אין שם כלום חוץ מ-PR. אחרי זה ראינו שבמהלך ההתקוממות האמיצה של העם האיראני, כן היו כאלה קראו בשמו ונשאו שלטים וכולי. אני גם ראיתי אותו עכשיו במיוניק סקיוריטי קונפרנס, שהקשבתי לו, שמעתי אותו לדבר. אני עדיין חושב שהסבירות למשטר כזה, שאה 2.0, היא נמוכה, אפילו נמוכה מאוד. כאוס, הפקרות ומלחמות שבטים ועדות. סבירות יותר מנמוכה, כאילו יותר גבוהה משתי החלופות הראשונות שדיברנו עליהן. ותפיסת השלטון על ידי משמרות המהפכה, לצערי, הסבירות הכי גבוהה. לפחות כרגע. אני לא רוצה להגיד שהיא גבוהה באופן אבסולוטי, אבל היא יותר גבוהה באופן יחסי מכל שאר החלופות שהוזכרו בשאלה. טוב, עברה שעה. נראה לי שאני אענה על עוד שאלה אחת ואנחנו נסיים, אלא אם מישהו
רוצה להציע לי אחרת. אמ, כן, יש פה שאלה גם כן שהיא מאתגרת, אבל אני אתייחס אליה. האם אנחנו הדמוקרטים שמחים שפתחנו במלחמה? הרי אנחנו תמיד אומרים שהדרך היא הסכמים עם מדינות ערב ושלום. שאלה שיש בה הרבה עומק, אני אנסה רגע להתייחס אליה. אה, אבל אני אדבר כמובן בשם עצמי, בסדר? השאלה הייתה על אנחנו, אני מדבר רק על עצמי, אני מייצג רק את עצמי. אה, אני כמובן תומך בשלום, רוצה שלום, כמו שאמרתי, גם חושב שיש הזדמנויות מאוד חשובות שנוצרו כתוצאה מהתהליכים האיומים שקרו פה בשלוש שנים האחרונות. בכל זאת נוצרו הזדמנויות מאוד משמעותיות. כן, לעשות פה סדר אזורי חדש, כן לפתור את הסכסוך, אמרתי. אבל אה, אסור להיות נאיבים, אסור להתעלם מהעובדה שיש אויבים, ואויבים קשים ומרים, ובשביל שאפשר יהיה באמת לעשות פה את מה שהיינו רוצים, הקשרים של הסכמים ושלום וזה, זה דורש גם הפעלה של כוח. וחיסול, סיכול, שיתוק, מזעור, צמצום של האויבים שלנו ושל היכולות שלהם. אין פה, מבחינתי זה לא או-או, זה גם וגם. ולכן, נגיד, העובדה שחמינאי חוסל, היא, היא טובה לישראל. למרות שאני חייב לומר שיש לה גם בעייתיות גדולה, בהיבט הזה שזו פעם ראשונה בתולדות המדינה, ואני חושב שזה גם דבר די נדיר בתולדות העמים, שמדינה מחסלת ראש מדינה אחר, מתנקשת בחיי ראש מדינה אחר. זה לא דבר פשוט. אבל במקרה של חמינאי, מה שנקרא, הוא הרוויח את זה, ו... ואני אישית לא חושב שזה דבר רע. אני כן חושב, ואמרתי את זה, אני אחדד את זה שוב, שהפעלה של כוח צבאי, והתמכרות לכוח צבאי, וזניחה של הצד המדיני, והימור פרוע כזה, שאומר, כנראה, אמנם אין לי יכולת להשיג את היעד של חילופי משטר, אבל אני בכל זאת אנסה, ואני אצא למלחמה. במקרה של טראמפ, ממש בניגוד לחוק, תוך עקיפת הקונגרס. במקרה של נתניהו, תוך מידור של הקבינט והתייחסות אליו כקבינט בובות. ראיתם, עשו איזו התייעצות טלפונית ערב היציאה, אחרי שכבר הכל היה סגור, גם עם האמריקאים וגם בתוך הצבא והכל, ואז, מה שנקרא, עדכנו את הקבינט, כי זה מה שהחוק מחייב. אבל לא היה שם שום דיון. וכמובן, ככל שאני יודע, אין מצב סיום מדיני. אין התייחסות ליום שאחרי, התייחסות מהותית. אז על זה כמובן אני לא מגן. וזה כמובן אנחנו, הדמוקרטים, כן, הצד הדמוקרטי של המשוואה בישראל, חייבים לפעול אחרת, וחייבים להצביע באופן ברור על האלטרנטיבות ועל דרך פעולה תקינה ועל עבודה עם תהליכי קבלת החלטות, כל מה שהממשלה הזאת לא עושה. וכמובן, אמירה מראש, ואני אומר את זה באמת כמי שהיה שם הרבה שנים ועשה את זה, כאילו אני בהרבה מאוד, גם בנושא האיראני, גם בנושא הפלסטיני, לבנון, סוריה, אני הייתי במצב שזה היה באחריותי, ואני מימשתי את אחריותי לבנות ולהציג חלופות מדיניות למהלכים צבאיים, או מצבי סיום מדיניים למהלכים צבאיים. וזה הכרחי, וזה נדרש, וזה מהותי, ואלף ואחת ועדות חקירה כבר הצביעו על זה, ודיברו על זה, וכתבו על זה. ועדיין, נתניהו והממשלה הזאת פועלים הפוך. אז מה שנקרא, אני לגמרי ברור לי איפה הם ואיפה אנחנו, ומה הם עושים לא נכון, ומה אנחנו נעשה אחרות. זהו, ברשותכם, אני אעצור פה. תודה רבה שוב לכל מי שבא, אנחנו נעשה עוד כאלה.
יש לי גם את הקבוצות וואטסאפ, שמי שלא חבר או חברה בהם מוזמנים להיכנס, ואני מעדכן שם כל הזמן, ואפשר גם לשאול אותי שאלות שם, וזהו. תודה רבה, ושיהיה ערב שקט.